בוקר טוב, שבוע טוב. הפסוק המפורסם בספר ישעיה בפרק נ"א בתחילתו מתחיל במילים הביטו אל צור חוצבתם, כאשר הוא ממשיך במילים לא ברצף, הביטו אל אברהם אביכם. דהיינו, מצווה מדברי נביאים מהפסוק בישעיה להביט. הבטה זה התבוננות עמוקה, לא רק לראות אלא להביט. להביט אל מה? אל צור חוצבתם. צור חוצבתם. מי זה צור חוצבתם? אברהם אביכם. זאת אומרת, הנביא לא מסתפק בלהגיד לנו שיש ללמוד, להתבונן, להביט אל אברהם אבינו, אלא כבר הנביא אומר לנו שאברהם אבינו, אביהם של כלל ישראל לכל הדורות כולם, זה נקרא צור חוצבתם. דהיינו, אברהם אבינו איננו אישיות פרטית שאחר כך עוד יצחק אישיות פרטית, עוד יעקב אישיות פרטית, והשתלשלות הדורות מפרט לפרט ומפרט לפרט, כאשר אולי הפרט הראשון היה אברהם אבינו. אומר הנביא, אברהם אבינו זה משהו שהוא כללי, הוא נקרא צור חוצבתם. הוא לא נקרא רק אברהם אבינו במובן של האבא הראשון בתולדות, אלא הוא נקרא באמת אברהם אבינו במובן הזה שהאבהות הזאת של אברהם היא שייכת לכל אחד ואחד מישראל למשך כל הדורות כולם, לא רק כהתחלה אלא כתכונות ציבוריות של עם ישראל, וממילא כל הפרטים של ישראל במשך כל הדורות מתפרטים מהכלל הזה שנקרא אברהם אבינו. איפה זה כתוב בתורה? זה המצווה כך להתבונן על הדברים. איפה זה כתוב בתורה? אז בתחילת פרשת לך לך, הפרשה הקודמת, נאמר לאברהם אבינו ואעשך לגוי גדול. זאת אומרת, כבר התורה אומרת לאברהם אבינו, אתה לא התחלה של משפחה שאחר כך ברבות הימים גדלה והופכת לעם, אתה התחלה של עם. ואעשך לגוי גדול. כיוון שאנחנו מה שנקרא התחלנו שוב מחומש בראשית, מהתחלת הלימוד של 5 חומשי תורה, נחזור על כלל יסודי שהרב ציודה קוק זצ"ל לימד אותנו הרבה מאוד פעמים בשיחות שלו. המושג כלל והתפרטות אחר כך, המושג של ריבוי מן האחד, יסוד מאוד מאוד חשוב בהבנה שהכל מתחיל ממשהו אחד וממנו מתרבים. זה לא השתלשלות שבסופו של דבר הרבים לא היו באחד, אלא הרבים התרבו מרבים, אחד הביא 2, 2 הביאו 3 וכן הלאה, על זו הדרך, אלא כל הרבים יסודם באחד. עכשיו, בעצם זו תפיסת עולם שלמה גם בסדר פרשיות השבוע. הכל מבוסס על פסוק בתהילים, 1 דיבר אלוקים, 2 זו שמעתי. זאת אומרת,
האחת נשמעת בשניות. אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. למה אם דיבר אלוקים אחת אני שומע שניים? צריך להבין את הפסוק הזה. כי זה ברור שהשומע שומע כבר בצורה סובייקטיבית את הדברים. הוא כבר שומע מה שנקרא התפרטות שיצאה מהדבר האחד. לכן מגדיר דוד המלך הגדרה, אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. אצל השומע זה כבר בא בצורה של שניות. בדרך כלל הפרשיות אפשר לחלק אותם לזוגות כאלה, שכל נושא בפרשה הראשונה עוסק בעצם הכלל האחד, ובפרשה השנייה עוסק בהתפרטות שבו. פרשת לך לך עוסקת במהות של האישיות של אברהם אבינו, ופרשת וירא, פרשת השבוע שלנו, עוסקת בהתפרטות של האישיות המהותית הזאת של אברהם אבינו, כאישיות של מה שנקרא מפעל של עם, אישיות ציבורית. אברהם אבינו זו אישיות ציבורית, וזה מתפרט לכל מיני מעשים שתכף נראה אותם בתחילת פרשת וירא ולכל אורך דרכה. כשאנחנו אומרים אישיות ציבורית, זה חלק מההבדל בין תפיסת העולם היהודית, וזה לא בא מתפיסת עולם אלא זה בא ממהות של ההבדל בין ישראל לבין העמים שעסקנו בו בקושי בשבוע שעבר, מה שנקרא, כן? עסקנו בו מול הקשיים של הבנת הנושא, וננסה רגע להעמיק בו שוב. רק כהתחלה להבנת פרשת וירא. ניקח נושא משותף לשתי הפרשיות. הפרידה מלוט בפרשה הקודמת, והמסירות נפש על סדום ועלות בפרשה הזאת וגם בפרשה הקודמת, כאשר הוא נלקח בשבי. כתוב ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם לבין רועי מקנה לוט. קורא אברהם אל לוט ואומר לו, אל נא תהי מריבה ביני ובינך. נשים לב, הכתב והקבלה מאיר פה הערה לשונית ואומר, יש הבדל בלשון העברית בין ריב לבין מריבה. התורה מתארת ויהי ריב בין רועי מקנה אברהם לבין רועי מקנה לוט. אומר לו אברהם אבינו לוט, אל נא תהי מריבה. יש לריב ויש מה שנקרא לעשות מריבה. לריב זה פועל, זה פעולה. זה יכולה להיות פעולה עליי שחוזרת, אבל כל פעם היא פעולה חד פעמית. מריבה זה שם עצם. זה שם עצם. אומר אברהם ללוט, יש פה פעילות של ריב. אסור לנו להגיע למריבה. אל נא תהי מריבה ביני ובינך. היפרד נא מעליי. ומציע לו אברהם אבינו, מה שאתה תבחר, אני בוחר את הצד השני. ואז נאמר שלוט נפרד מאברהם, ויסע לוט מקדם. אומר לנו רש"י, שם במקום על הפסוק ויסע לוט מקדם, נסע לוט מקדמונו של עולם, מקדמונו של עולם. אמר לוט, כך אומר רש"י, אי איפשי, איני רוצה. תרגום של איני רוצה. איני רוצה, לא באברהם ולא באלוקיו. זאת אומרת, הבחירה של לוט בקבלת ההצעה של ההפרדה, לוט לא מתווכח עם אברהם אבינו.
בוא נשאר פה ולא תהיה מריבה. נתחיל אולי קודם. אברהם אבינו מציע להיפרד. למה אברהם אבינו מציע להיפרד? לכאורה זה סותר את כל מה שאברהם אבינו כל הזמן נלחם בעבודה זרה, בפסילים. למה אברהם אבינו מציע לא להיפרד? זה ההסבר הוא, ואולי זה יגרום לכם באיזו מידה לגיחוך, אבל צריך לרדת לעומק של ההסבר. אברהם אבינו נגד כפייה דתית. אתה לא רוצה? אני לא כופה אותך. לך. יש בזה משהו מאוד עמוק, תכף נסביר אותו. משהו מאוד עמוק של אברהם אבינו. אברהם אבינו, מה שנקרא, הוא נלחם בעבודה זרה, אבל הוא לא כופה את כולם לשמור את תורת השם שהוא כבר שומר, שאברהם אבינו שמר את כל התורה כולה. ולכן אברהם אבינו מציע לו, אנחנו לא יכולים לחיות ביחד. אם אתה מחליט לנסוע מקדמונו של עולם ואתה לא רוצה להיות, כי להיות עם אברהם זה להיות עם אלוקיו של אברהם. אי אפשר להפריד בין הדבקים הללו. זה דרך. זה דרך חיים, זה מפעל חיים שאברהם אבינו בונה. ואכן באמת לוט נפרד מאברהם. המהות של אברהם אבינו זה ציבוריות, שצריך להבין שציבוריות היא עבודת השם. אני רוצה את הנקודה הזו להסביר, כי זה המהות של העניין. התחלתי מהפסוק, אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. מבחינת הקדוש ברוך הוא, מבחינת הבורא, מבחינת קדמונו של עולם, כל העולם הוא אחד. מבחינת הקדוש ברוך הוא זה לא יורד לפרטים. הוא קדם לעולם, אצלו עולם אחד, מאוחד נברא. שיש תפיסה לא פרטנית, אלא תפיסה ציבורית, זה הדבקות באחד האלוקי. המעלה, אני רק נותן לזה דוגמה אחת, המעלה של תפילה בציבור שאיננה חוזרת, ריקם, לעומת תפילת היחיד, אני מוכרח לומר במאמר המוסגר, בדור של הפרטה, שההפרטה היא תודעת חיים שלנו היום. לא תודעה ציבורית, אלא תודעה פרטית. שבסופו של דבר כאילו הציבור והדברים הציבוריים משמשים כלי עזר לפרטיות. בתודעה פרטית זה ככה. אז אולי אדם הולך היום להתפלל בציבור, אני אומר אולי, אני אומר את זה בזהירות, בשביל לעזור לו לכוון בתפילה. אבל זה לא המעלה של תפילה בציבור. זה להגיע לתפילה בציבור בתודעה פרטית. שאתה משתמש בדברים הציבוריים לפרטיות, גם לפרטיות של עבודת השם שלך. אבל זה עבודת השם פרטית. האווירה, בית הכנסת, וכו' וכו'. זאת לא המעלה של תפילה בציבור. המעלה, המהות של תפילה בציבור, זה שאתה מבטל את הפרטיות שלך, ואתה בציבוריות. והציבוריות זה תפיסה אלוקית אחת את העולם. אתה לא מתפלל על בניינה של ירושלים בשביל שאתה תזכה, אלא למען שמו באהבה, למען באמת ירושלים כירושלים. זה תודעה לגמרי אחרת, זה הכוונה של הדברים לגמרי אחרת. זה כוונה בתפילה לגמרי אחרת. זו המעלה... הסיפור הוא המגמה, ולא שהפרט יתחזק על ידי עצמו. ודאי, בדיוק, זאת ההגדרה. לכן אני חוזר, הביטו אל צור חוצבתם. צריך להביט אל אברהם אבינו כאישיות ציבורית. אם יש פרט שמחליט בפני עצמו להתנתק מקדמונו של עולם, להתנתק מהאחד האלוקי הכולל את כל הציבור, אי אפשר לכפות עליו את זה. זה לא יהיה טוב. זה תודעה שלמה שצריך לבוא אליה. לכן לוט נפרד מאברהם ומאלוקיו, לוט נפרד. ואז נשים לב איך הדברים מתפרטים כאישיות ציבורית שכוללת באמת את הכל. תחילת פרשת השבוע, התפרטות של האישיות הציבורית.
זה מתחיל כבר בפרשה הקודמת, שכאשר בא הפליט להגיד לאברהם העברי כי נשבע בן אחיו, לא נלקח בשבי של המלחמה, של מלחמת המלכים 4 את 5, אומר שם רש"י, הפליט בשביל מה בא? צריכים לחזור לקרוא את רש"י. אומר רש"י, הפליט זה אוג מלך הבשן. בשביל מה הוא בא? הוא בא בתפיסת עולם מאחדת להציל את לוט, כי הוא בן אחיו של אברהם. הוא רצה שאברהם ייכנס למלחמה ויהרג במלחמה. כל זה כתוב ברש"י, כדי לקחת את שרה. ולכן כאשר אוג יוצא לקראת ישראל בסוף דרכם במדבר, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תירא אותו, כי בידך נתתי אותו. הוא לא מסוגל להילחם לאמת. הוא מה שנקרא נלחם באינטרסים. אל תירא אותו. שאוג בא לומר לאברהם אבינו, ויבוא הפליט, שאוג בא לומר לאברהם אבינו כי לוט נשבע, מה עושה אברהם אבינו? וירק את חניכיו ילידי ביתו. חניכיו, אלה שהנחתכו אצלו בתורה, הוא לוקח אותם למלחמה להציל את לוט. לכאורה יבואו וישאלו הבחורים שם שלמדו אצלו תורה, את לוט שנפרד מאברהם, שנפרד מאלוקי אברהם, אותו אנחנו הולכים להציל? כן, כן, זה ציבוריות. זה שהשני תופס תפיסה פרטנית לא אומר שאנחנו יצאנו מהתפיסה הציבורית הכוללת, ולכן הוא הולך להציל את לוט. תחילת הפרשה, אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו על כאבו בברית המילה, כן, שבגיל 99 הוא עושה ברית מילה, ולא בתנאים אסתטיים שיש לנו היום וכולי. לא היה שם מנתח כירורג תחת חדר ניתוח, הדברים לא פשוטים. אברהם יושב, נח באוהל, או שוכב, נח, יושב, נח באוהל, והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. רואה אברהם אבינו למרחוק 3 אנשים חולפים שהקדוש ברוך הוא שלח, וחז"ל אמרו לנו הם היו מלאכים בדמות של אנשים, ואברהם אבינו רואה אותם משתחווים, נשים לב, כל זה כתוב בחז"ל ורמוז בתורה, משתחווים לאבק רגליהם. תראו, יש דרגות בעבודה זרה, דרגות בעבודה זרה, שמשתחווים לשמש, שמשתחווים לירח, שמשתחווים לכוכבים. אתה עוד יכול איכשהו להבין, לא להסכים בשום פנים ואופן, שמשווים לדברים הללו כוחות. אבל לאבק הרגליים, תבינו שזה עומק שפלות עבודה זרה. זה מובן המשפט שאני אמרתי, זה זרות טוטלית. הרי אי אפשר לשוות לזה שום כוחות. אבק רגליהם, אבק על מה שהם דורכים ונוצר אבק, לזה הם משתחווים. זה שפלות העבודה זרה. זה מה שנקרא עבודה זרה רק בשביל הזרות, שאיננה בכלל משווה כוחות לדבר, אלא רק לא לשם שמיים. זה נקרא שיא שפלות הזרות. הוא רואה אותם משתחווים לאבק רגליהם, והוא מקרב אותם. הוא לא מדבר איתם עניינים דתיים, הוא מכניס אורחים. ותמיד ציינתי את המושג הזה שנקרא הכנסת אורחים. גם בהמשך הפרשה לוט הכניס אורחים, אבל לוט הכניס, ואני בכוונה משתמש למילה הכניס, אורחים שהיו ידועים לו כמלאכים. יש משל
הוא ידע שהם מלאכים. כן, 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 הוא ידע שהם מלאכים. ככה התורה כותבת. זה כתוב מפורש בתורה. השאלה צודקת, כן? יכול להיות שהוא התרגל כבר אצל אברהם אבינו לראות מלאכים, אז הוא הכיר מה זה מלאכים. שאלה צודקת. אבל בכל אופן, יש סיפור כזה של משל, שרב מאוד גדול הגיע בלילה לאיזה עיירה, ובלילה לא תמיד זיהו אותו, והוא לא רצה להשתמש בשמו, והוא חיפש איפה ללון. התדפק על דלתו של גביר אחד, ודפק בדלת בלילה בגשם, והגביר צעק לו, זה לא מלון. בסוף יהודי פשוט הכניס אותו ללון. תוך כדי הדברים שמעו שזה הרב הגדול. בא הגביר ואמר לו, אני מבקש סליחה שצעקתי, זה לא המלון. אומר לו הרב, אתה צריך להכניס אורחים, לא אינטרס לקבל דמות חשובה בבית. זה לא נקרא הכנסת אורחים. המושג הכנסה זה חלק מהעניין. המושג הכנסה זה המושג שאתה היוזם להכניס, ולא כמגיב למשהו שיש לך בו עניין. זה המושג הכנסה. ברגע שיש לך בזה עניין, לא אתה היוזם, אתה כבר מגיב, איזה דמות גדולה הגיעה. אז זה כבר תגובה, זה לא הכנסה. הכנסת אורחים זה אברהם אבינו, שהוא אכן באמת מה שנקרא, ראה אנשים שפלים בשפלת האנושות, שמשתחווים לעבר רגליהם. והוא עוזב את הקדוש ברוך הוא, כך חז"ל מתארים. ומזה למדו חז"ל בגמרא בשבת, גדולה הכנסת אורחים מהגבלת פני שכינה. עכשיו כבר למדנו כמה וכמה פעמים שהמושג הזה של השוואה יחסית שחז"ל משווים גדול זה מזה, במובן שלנו של הפרשה, גדולה הכנסת אורחים מהגבלת פני שכינה, אז צריך לבוא ולומר כך להסביר את המשפט הזה, וזה בעברית מוסבר כך הרבה פעמים המם, כן? מם היחס, גדולה הכנסת אורחים מהגבלת פני שכינה, מם היחס, היא הרבה פעמים לא רק מם היחס, לא מם היחסית, במיוחד שמשתמשים במילה גדולה, אלא מה גדל ממה, לא מה גדול ממה, תשימו לב למילים, אלא מה גדל ממה. התפיסה הציבורית של אברהם אבינו, שהכל זה עולם אחד מאוחד, בבורא אחד יתברך שמו, זה מגדל את הכנסת האורחים, גם לאנשים שפלים. גם הם צלם אלוקים. גם בהם צריך להתבונן את אחדות הבורא בבריאה. לכן שחז"ל אומרים לנו גדולה, זה לא רק מם היחס של השוואה מה גדול ממה, אלא מה גדל ממה. הכנסת האורחים גדלה ומגדלת את התפיסה של הגבלת פני שכינה בעניין. זה דברי חז"ל הללו. ואז אברהם אבינו, או יותר נכון הקדוש ברוך הוא מתבטא בפרשה, ולהבין מה זה ההתבטאות הזאת, שלא מצאנו לה אח ורע בתורה כמעט. המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. מה זה הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא חייב לתת דין וחשבון לאברהם אבינו? נשאל שאלה אמיתית, מה התורה רוצה ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לחסות משהו מאברהם? אלא התורה מלמד אותנו שאברהם כל כך דבק באחדות האלוקית שבבריאה, שאי אפשר לחסות ממנו את מה שקורה בבריאה. זה לא איזה מין דבר זר לאברהם אבינו, חיצוני לאברהם אבינו.
אברהם אבינו כל כך קשוב וחי בהקשבה לאלוקות המתגלה בבריאה, שהוא כל כך חי את זה, אי אפשר שהדבר יתכסה ממנו. זה מתבטא דרך זה שהקדוש ברוך הוא כביכול בתורה אומר לעצמו, ועורך את זה בתורה לנו, לקוראים, המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. ואז, מה שנקרא, אברהם אבינו, מתגלה לו משהו של סתירה בין הקדוש ברוך הוא לבין הבריאה. שהקדוש ברוך הוא הולך להפוך את סדום. וזה משהו שכאילו יוצא מאחדות הבריאה. וכביכול בעריכת התורה, בלשונה של התורה, יש פה ויכוח שאברהם אבינו הוא די חצוף בוויכוח הזה. חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? אין ספק שזה לא דיבור פרונטלי, זה דיבור עם השכינה שבתוכו. זה אברהם אבינו מתחבט ומנהל איזה מין דו-שיח עם השכינה שבתוכו. חלילה לך, אני צריך להבין, יש אחדות הבורא בבריאה, יש התגלות הבורא גם בשפלת הבריאה. זה מה שאני הלכתי עכשיו להכניס אורחים, את אותם אנשים שמשתחווים לעבר הכליהם. אז מה פתאום עיר בעולם להפוך אותה לגמרי? לא מתאים. לא מתאים לתפיסה הציבורית הזו, התפיסה הציבורית האלוקית המאחדת את הכל באחדות הבורא. לא מתאים. מתברר לו שיש מצב חריג מאוד שהעיר הזו לא מגדלת אף צדק, אף צדיק. עיר שלא מגדלת צדק של החיים, זה חריג. אין לה מקום בבריאה. אין לה מקום בבריאה. ואז הקדוש ברוך הוא הופך את סדום. יש פה מסירות נפש, שצריך להבין אותה, של אברהם אבינו, בפרשה הקודמת להצלת לוט. בפרשה הזאת, אברהם אבינו, אני רק רוצה להסביר, שמתגלה בתוכו שהשכינה רוצה, כן, הבנתו, הוא מבין מהלך אלוקי פה שהולך להפוך את סדום. נו, מה היה עושה כל אחד ואחד מאיתנו שמבין שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות משהו? מה מתפלל? מתפלל שמה? שהמלאך אלוקי ייפסק? מה עושה כל אדם? מצטרף למלאך אלוקי. מה היה עושה כל אדם אם היה מבין שזה מלאך אלוקי? מצטרף. להבין רק דבר אחד, מה זה נקרא, וזאת נקודה מאוד מאוד עמוקה. הגיע לדרגה הזאת של להבין שזה מלאך אלוקי, זה רק אברהם אבינו. ובכל אופן הוא מתווכח עם זה. זה לא מלאך אלוקי. אני מסכים. והוא מוסר את נפשו. עכשיו אני רק רוצה להסביר, מה זה נקרא מסירות נפש? כן? אני חושב שכבר הזכרתי את זה כמה פעמים ונחזור על זה. יש הבדל בין מסירות הגוף לבין מסירות נפש. אנחנו היום לא עושים את החילוק הזה. היום אצלנו כל קושי פיזי, פיזיולוגי, הוא מסירות נפש. קצת חם לנו ואין מזגן, מסירות נפש. זה בכלל לא מסירות נפש. זה בכלל לא מסירות נפש. במהות זה לא מסירות נפש. קשיים, התמודדויות, לחצים, כלכליים, חברתיים, ביטחוניים. איך נדבר? רק רגע אחד. זה עוד לא מסירות נפש. הנפש היא אלוקית. אני רוצה רק להסביר בעומק של העניין. אברהם אבינו, אם היה מצטרף למהלך האלוקי, המהלך האלוקי, שמדבר מתוך פנימיותו של אברהם אבינו, מדבר מהלך אלוקי של רצון להפוך את סדום, הנפש של אברהם אבינו מחוברת למהלך הזה. ודאי. הנפש של אברהם אבינו,
כמו שאמרו פה, הדרגה שלו שהוא מבין את המהלך, אז הנפש מתחברת למהלך. זה בניגוד לנוח. נכון, נכון. ואז מה הוא עושה? הוא רק מוסר את הנפש. הוא מוסר את הנפש. אני אגיד לכם את זה בציור כזה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הנפש שלי אלוקית איתך במהלך, קח אותה. אני אבל מתנגד למהלך. אני מוסר את הנפש. מסופר על הבעל שם טוב, שהוא התפלל על הצלת איזה רשע גמור. רשע גמור. אומר הבעל שם טוב, כאילו פתאום באו ואמרו לו, הוא לא מתאר מי אמר לו, אני מתכוון לומר העולם, יש מושג כזה שהעולם מדבר, העולם הצודק, כן, הוא שומע את העולם, אומרים לו, אתה הולך להתפלל על הצלת רשע? זה יהיה לך פחות זכויות בשמיים. ענה לעצמו הבעל שם טוב, בדו-שיח הזה הפנימי של הבעל שם טוב, כך מסופר, ענה לעצמו הבעל שם טוב, אני פה לא עובד את השם למען הזכויות שלי. אני מוסר את הזכויות הרוחניות שלי, מוסר אותן. למען אחדות הבריאה אני מוסר את הנפש. את הנפש הרוחנית שלי. זאת מסירות נפש. ובאמת, הקדוש ברוך הוא כאילו, בדו-שיח הזה, בכביכול הדו-שיח הזה, הקדוש ברוך הוא מסכים עם המסירות נפש הזאת. שכן אם היו צדיקים, לא היה נהפך סדום. וזה חלק ממה שקורה אחר כך עם משה רבינו, שמוסר את נפשו למען הצלת ישראל. שהקדוש ברוך הוא בא עם תוכנית המגירה. ואומר, בוא, הרף ממני, והשמידם, והאישיות הציבורית שלך תגדל באופן אחר בתוכנית מגירה. אומר לו משה רבינו לקדוש ברוך הוא, מחי נינה מספרך אשר כתב. ספר החיים, כל הזכויות של משה רבינו. זאת מסירות נפש, רק להבין מה זה מסירות נפש. גם את חלקו בעולם הבא הוא מוסר. למען אחדות הבריאה בבורא. זאת מסירות נפש. כן? לפעמים, אני רק רוצה להסביר, זו מדרגה מאוד גבוהה. לפעמים באים ואומרים לך, תשמע, אתה תפסיד הרבה מאוד אם תעמוד על העקרונות שלך. תפסיד הרבה מאוד אם תעמוד על העקרונות שלך. אבל במקסימום, מה שנקרא ההפסד, הוא הפסד של עולם הזה. אברהם אבינו במדרגתו הרוחנית, הוא מוכן להפסיד את העולם הבא. זה המסירות נפש. את העולם הבא. וזאת, כן. הגוף יכול להמשיך להתקיים בלי הנפש? הרי הם קשורים לזה. כן. זה ברור בסופו של דבר, המהלך, מה שנקרא, של המסירות, יגרום לכך לחיות אחרת אלוקית. אבל העומק של הדברים הוא, אני את כל הפרטיות שלי מוסר, גם את הפרטיות של העולם הבא. אני הולך אל הציבוריות האחת, שלא כוללת אותי בכלל, לא את הזכויות שלי, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. זו מסירות. התמסרות כל הפרטיות לערך של הציבוריות. לערך של הציבוריות. מה זה בדיוק אחדות הבריאה? כן, היום אדם כזה, אני רק רוצה לבוא לומר, נקרא קיצוני. הוא נקרא מאוד קיצוני. למה? הוא באמת מסר את כל המהלכים הפרטיים למשהו מאוד ציבורי. ציבורי, אני רק רוצה להסביר, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא בקיום העולם. לא הזכויות שלי, זכויות הפרט שלי, לא הזכויות דרך אגב עולם הזה, ולא הזכויות הרוחניות. זה מסירות הנפש. אל משהו אלוקי, ציבורי,
קיומי של העולם בדבר הזה. כן? אז הוא מקריב משלו את הכל. כן? זה האישיות, על זה נאמר בנביא, הביטו אל צור אביכם, אל אברהם אביכם, צור חוצבתם, להביט אל משהו הציבורי הזה, שאין לו שום דבר בפרטיות שלו. על פי זה אפשר להבין את הנושא העמוק והקשה, בהחלט העמוק והקשה, של עקדת יצחק. הקושי הגדול שלנו, של כולנו, כאנשים, כאבות, להתמודד עם עקדת יצחק, איפה הלך הרגש האבאי. זה קושי גדול מאוד. אותה שאלה בנוסח אחר. בנוסח אחר. האם באמת התורה, מה שנקרא, מחנכת אותנו, אני לא רוצה להגיד מצווה אותנו, אבל שאנחנו מתחנכים לאור עקדת יצחק, לאור עקדת יצחק, אנחנו מתחנכים לכאורה למשהו שצריך להסיר מאיתנו את האנושיות שלנו. זו נקודה מאוד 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 יסודית בהבנה. בהבנת כל המהלך של העקדה בסופו של דבר. אנחנו עוסקים בהבנה של פרטיות וציבוריות. בהבנת העניין לעומקו, צריך להבין שאין פרטיות בפני עצמה. צריך להבין שהפרטיות היא חלק מהציבוריות. כל אחד הוא חלק מעולם מלא של הקדוש ברוך הוא. כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם מלא, כי אין פרטיות. לא במובן של ביטול הפרטיות לגמרי, אלא אין פרטיות בפני עצמה, לכשעצמה. יש פרטיות כחלק מציבוריות. קשור מאוד למה שעסקנו בשבוע שעבר, יש מוסר אנושי אצל ישראל כחלק מהמוסר האלוקי. ואם הוא לא כחלק מהמוסר האלוקי, אין מוסר אנושי. התפיסה הזאת היא באה בכל מהלך העקדה. העקדה מתחילה בצורה שנאמרת כמו הניסיון הראשון בתחילת פרשת לך לך, כך נאמר בעקדה בניסיון העשירי. לך לך אל ארץ המוריה. אומר המדרש תנחומה, לך לך האחרון כלך לך הראשון. עכשיו להבין את זה. קודם כל להבין מה כתוב פה לפני ההסבר היותר מעמיק. לך לך הראשון היה בגלוי לטובתו של אברהם אבינו. נכון, היה צריך להאמין בזה, אבל הדברים נאמרו בגלוי שזה לטובתו. נכון, מה נאמר שמה? ועשך לגוי גדול. לכן מבאר רש"י ואומר, מה זה המילה לך? לך לטובתך ולענתך. שם זה מאוד גלוי. גלוי לא במובן שזה ניכר כמתממש. זה אמונה גדולה. לעזוב את בית אבא, לעזוב את הכל, ולבטוח בקדוש ברוך הוא שבעשך לגוי גדול, זה מדרגה של ניסיון ראשון. אבל זה שבסופו של דבר מתגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו בעשך לגוי גדול, מתגלה במה אתה מאמין שזה לטובתך ולענתך. אבל קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. זה בכלל לא רק שאין הבטחה,
זה סותר מיני וביה. מה יש כאן בגלוי? בגלוי יש כאן הריגת הבן, הקרבת הבן, באופן מעשי. הגלוי הפוך. דיינו, נבהר את הדברים. בגלוי יש פה מסירות הפרטיות. הצד הנגלה פה יש פה רמז לניסיון. זה לעלות, מה זה ניסיון? ובכל זה נאמר לו שזה לטובתו ולהנאתו. זאת אומרת, מסירות הפרטיות, מסירות הפרטיות, הקרבת הבן, מסירות הפרטיות. אברהם אבינו שומע, מקשיב את הדברים, לא שואל שאלה מתבקשת שכל אחד מאחד איתנו אתה שואל, הדברים סותרים מיני וביה. אתה מדבר איתי לטובתי ולהנאתי, אתה אומר לי הקדוש ברוך הוא, לך לך, סותר מיד מה שאמרת, ועלהו שם לעולה על אחד הדברים אשר אומר, אני רוצה להבין. כן, אני מוכרח לומר, גם הביטוי הזה, אני רוצה להבין, הוא פרטיות. פרטיות. האמונה הגדולה שאברהם אבינו כאישיות ציבורית חי אותה והאמין בהשם. אברהם אבינו היה יסוד של מאמינים. אמונה פירושו של דבר זה לחיות את האמת האלוקית בעולם, את האמת בעולם. לא אני רוצה להבין, אלא את התובנה האלוקית בעולם. גם אם אני הפרטי לא מבין, גם אם אני הפרטי לא מבין, מה פירוש אני רוצה להבין? כן? לא הבנתי, כן, זה בדיוק הנקודה. אני לא משווה כאן, אבל אני אומר, זה בדיוק הנקודה. כן, דהיינו, אני אסביר את הדבר הזה. חז"ל, בהרבה מאוד ספרים, גדולי עולם, ראשונים ואחרונים, כותבים לך בעריכות ומציגים בפניך שאלה על דברי חז"ל שקודמים להם. ומסכמים את הנושא במילים וצריך עיון. וצריך עיון. הם לא מסכמים את הנושא ואומרים לא מובן. לאמור הנושא מובן, אני לא מבין. המחשבה שאם אני לא מבין הנושא לא מובן היא מחשבה פרטית, היא חוסר, הייתי קורא לזה תובנה, נשים לב למילים שאני אומר, תובנה אמונית. מה זה תובנה אמונית? הקדוש ברוך הוא תמיד מובן, אנחנו לא מבינים. מה אנחנו צריכים כדי להבין? לעיין עוד. אם נעיין עוד זה מצריך עיון. אם נעיין עוד אולי נבין, אולי לא נבין, אבל זה לא אומר שהנושא לא מובן. זה חלק מההגדרה של, אני חוזר ואומר שוב, ביטול הפרטיות והכללתה בכלליות, בציבוריות. עכשיו, היכולת להבין, אני רק רוצה להסביר, אם נמסור את הציפיות של ההבנות האישיות שלנו, אנחנו נתעלה להבנה הרבה יותר גדולה. אין ספק, המבט הפרטי שלנו, השכל הפרטי שלנו, גבולות הגזרה של ההבנה שלנו צרים. אם נדע את זה ונבין שבהבנות הללו אנחנו לא מבינים, והנושא מובן בהבנה יותר רחבה ממרחב האופקים שלנו, אנחנו באמת מגדלים אופקים, פותחים אופקים. כן? כשהייתי ילד
אז אמי זכרונה לברכה אמרה לי שלא רק צריך ללמוד תורה, צריך ללמוד לימודים נוספים כדי להרחיב אופקים. כשבגרתי אמרתי לה, אמא, אני מסכים שצריך ללמוד לימודים נוספים, אבל אני לא מסכים שזה מרחיב אופקים. לא, שבגרתי. אז איך היית מגדיר? התורה מרחיבה אופקים. לימודי החול הם אמצעי ידע באופקים שיש לנו. אולי הם נותנים לך כלים? בסדר גמור, זה האופקים. אמרתי, אני מצדיק שצריך ללמוד לימודים נוספים, אבל רק נבין מה מרחיב אופקים, ומה מה שנקרא ממלא את האופק. ממלא את האופק. להרחיב אופקים זה לצאת מהאופקים המובנים שלנו. אנחנו מבינים, ואנחנו מבינים את הכל, ואנחנו מבינים את הכל. גם עניין של קיבלה את זה, היא לא קיבלה. למה לא? למה לא קיבלה? צריך לדעת, לעניות דעתי, הדבר הזה היום קורה, דרך אגב, בהמון תחומים שאפילו כבר לא קשורים להרחבת אופקים. מאגרי המידע הזמינים היום לכולנו בכל נושא שבעולם, אני רוצה לומר, הם היום מצמצמים אופקים. אופקים או מקים? מקים אופקים, נכון, אני מסכים. יכול להיות שגם מצמצמים, אבל אני תכף רוצה להסביר את עצמי. כן? היום אתה בא לאדם שהוא מבין מכלול של הדברים. הוא, לדוגמה, למד רפואה. כשהוא למד רפואה, הוא למד את כל ביולוגיה, כימיה. מערכת גוף האדם, עם כל מרכיביה השונים וכו'. ואתה בא נקודתית במה שאתה סובל, ורוצה להבין וקורא המון מאגרי מידע על כל מה שיש לך. ויכול להיות שבמאגרי המידע עברת על דברים שהרופא גם לא עבר. אבל הוא בוחר בדרך מסוימת לרפא, ואתה לא מבין את הדרך. וכאשר אתה לא מבין את הדרך, קשה לך מאוד להירפא. מאוד קשה. כי צריך מה שנקרא כוחות של הזדהות וגבורה, להתגבר על החולי באמונה שזה הריפוי. אני רק מביא את זה להסביר שמידע לא תמיד מרחיב אופקים. אנחנו צריכים להתעלות אל המשהו היותר כללי, ואין כמו הבורא יתברך בכלליות שלו. רופא כל בשר ומפליא לעשות. זאת האישיות של אברהם אבינו הציבורית, זאת פרשת העקדה. אין סתירה אצל אברהם אבינו, אין סתירה אצל אברהם אבינו באישיות הציבורית שלו. להבין את הלך לך, לענתך ולטובתך, ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. לנו זה סתירה מיני ובי. אנחנו לא מסוגלים להבין את זה בכלל. אבל אצל אברהם אבינו, בתפיסה הציבורית שלו, וכך כאשר מתפתח בהמשך הדרך, אני כבר לא מדבר על זה, הזכרתי את זה כבר הרבה פעמים בשיעורים, אני כבר לא מדבר על זה שאברהם אבינו לא נאמר לו איזה הר, על אחד הערים אשר אומר אליך. תעיינו בהמשך הפרשה, לא נאמר לו. אברהם אבינו משכים בבוקר, הוא בעצמו, האהבה מקלקלת את השורה, הוא בעצמו חובש את חמורו, יש לו נערים, יש לו עוזרים, הוא רוצה למה שנקרא לחבוש את החמור בעצמו, הוא קם בבוקר מוקדם. היה יכול להיות תירוץ הכי פרשות שאברהם אבינו בהבנות הפרטיות שלו מתכחש לציווי הזה, יש לו התכחשות לציווי הזה, היה אומר לו אני צריך לחכות לשמוע לאיפה ללכת. אנחנו יודעים היום מה קורה לכל אחד ואחד מאיתנו, איך הוא דוחה דברים שהוא צריך לעשות. הוא נתלה באיזה שהוא תירוץ הכי קטן, חיכיתי לתשובה מסוימת, אז עוד לא התחלתי לעשות. אברהם אבינו היה יכול להמתין לתשובה איזה הר. אברהם אבינו קם, מתחיל ללכת. ביום השלישי
וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק, לא נאמר לו נקודת הציון של ההר, הוא תר אחריה, הוא מחפש אחריה, הוא בעין, אומר רש"י, מה זה וירא את המקום בעיניו? בעין הנבואית שלו, העין הנבואית שלו, הוא הולך מה שנקרא מרוב רצון להתמסר לעניין, את כל השאלות, את כל ההתכחשות הפרטית שלו, את כל הפרטיות שלו, הוא הולך לכלליות הזאת. אז אולי הוא גם יודע שלא תהיה בשפה כזן, בגלל זה הוא הולך לזה. לא. למה זה ככה? אבל זה שיא המסירות. הרי זה מה כאשר, תכף נראה, כאשר, עוד רגע אחד נלמד עד הסוף, זה סותר לנו. אצל אברהם אבינו זה לא סותר. אצל אברהם אבינו ההקרבה, ההעלאה, היא הפרטיות שלו. לנו זה סותר מאוד. שיצחק בנו שואל אותו, יש פה מה שנקרא את המאכלת, יש פה את הכל, והיה עשה לעולה, השם יראה. אז הוא אומר פסוק שלם, אלוקים יראה לו עשה לעולה בני, הוא אומר לו אתה. ומיד אחר כך נאמר וילכו שניהם יחדיו, פעמיים נאמר בפרשייה, קודם נאמר וילכו שניהם יחדיו, ועכשיו וילכו שניהם יחדיו. אומר רש"י על אתר במקום, יצחק הבין, ועכשיו הולך יצחק יחד עם אברהם, ושניהם יודעים לאן הם הולכים. עד כדי כך שלולי המלאך אומר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני, הוא היה שולח. ויותר מזה, וזה חלק מהעניין, אברהם אבינו כולו רוצה מה שנקרא להקריב להשם, להקריב את עצמו, את הפרטיות שלו. זו המסירות. הוא חייב להוציא את זה לפועל דרך הקרבת עשה. זה חלק מהעניין שצריך להבין, שזה הניסיון האחרון של אברהם אבינו כמשהו שמוסר את הפרטיות אל הציבוריות. או יותר נכון, מוסר פירושו של דבר, אין פרטיות לכשעצמה. מוסר את הפרטיות לעצמה ומבין שהערך היותר נכון של כל פרט הוא מהצד הציבורי. הערך היותר נכון של כל חיינו זה בהבנה האלוקית של חיינו, ולא בהבנה שאנחנו מבינים את החיים. בדבר הזה. וזה עומק העניין, שהרבה פעמים מה שנקרא מפרשים, נשארים בצריך עיון. זה ממש מצב הפוך, אני רק רוצה להסביר, מצב הפוך לגמרי, מלהסביר את התורה לפי מבט עינינו. זה מצב הפוך לגמרי. דהיינו, להסביר את התורה, בו אתה תרים את עיניך. הביטו אל אברהם אביכם. תגביע את המבט. אפשר להגביע את המבט. באמת אפשר להגביע את המבט. ואפשר להרחיב את האופקים, ואפשר לגדל את ההבנות שלנו. ממש לגדל את ההבנות שלנו. בדבר הזה. כן. הפסוק שאומר, השם יראה לך את עשה בני, אז כאן הוא למעשה בתפקיד, קודם היה בתפקיד אב, ועכשיו הוא בתפקיד בן. נכון, נכון. וזה אולי מראה את כל היחסים. כן. אני רוצה להסביר את מה שאת אמרת במילים אחרות. אבא, כל המהות שלו, שהוא נקרא על שם זה אבא, זה בגלל שיש לו בן. אבל, מה בעצם אומר פה אברהם אבינו? מה זה נקרא יש לי בן? זה פרטי? או אני ובני זה משהו בכלל ציבורי. זו תפיסת עולם שלמה בעניין הזה. וזו תפיסה שעם ישראל צריך לחיות אותה, מה שנקרא במיוחד בארץ ישראל. העלאת הפרטיות אל הכלליות. להבין את הערך של הפרטיות כערך כללי. כן. שבו לכם פה עם החמור ואני... כן. לא רק ואשוב, אלא ונשוב. ונשוב. הנה, זה אומר את מה שאמרנו. כן, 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 כן. לא, רק רגע אחד. פה צריך להבין את הנקודה הזו, זהו. בהבנות שלנו הפרטיות, אז הוא בא ואמר, אני יודע שבאופן פרטי נמשיך לחיות, כאברהם, כיצחק, כאבא ובן, ונשובה עליכם. אבל אברהם אבינו אומר כך,
אנחנו עכשיו, אתם לא יכולים להבין את כל מה שקורה פה. חז"ל דרשו משפט ששוב, לנו קשה מאוד לשמוע. שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. הפירוש הפשוט בדברי חז"ל הללו, זה הכוונה היא להסתכל על הכל בעיניים חומריות, בעלות חומר. לא חמור במובן הירוד של המילה, אלא במובן, הביטוי חמור בפסוקים ובחז"ל הוא ביטוי של חומריות. למשל, התיאור של המשיח לעתיד לבוא, אני ורוכב על חמור. קרי, לא הצד הכלכלי, לא הצד הכספי, אלא הפוך. העוני רוכב על החומריות. כן? כנגד זה דרשו חז"ל את הפסוק שהבעיה היא בהסתכלות כלכלית לא נכונה, שהחמור רובץ תחת מסור. והקם תקים עמו, שלא מסע החומריות יפיל אותנו. התפיסה של הקם תקים עמו, של ציבוריות, של עזרה הדדית, בתפיסת עולם של חסד של אברהם אבינו, לא בתפיסת עולם של חסד פרטי. חסד פרטי פירושו של דבר, יש חזקים ויש חלשים, והחזקים עוזרים לחלשים. זה דבר דרך אגב שמנציח שניות, שמצניח פרטיות. הקם תקים עמו, כן? תעזור שלא ירבוץ החמור תחת מסעו, במובן מה שנקרא הכל רובץ בעולם תחת מסע החומריות. צריך להרים את הכל מעל מסע החומריות. והגאולה העתידית היא נקראת אני ורוכב על החמור. אז אותו דבר פה. תשבו פה עם החמור, אנחנו נתעלה למקום לגמרי אחר, ששם הפרטיות תיכלל משון כלל, תיכלל בכלליות הציבוריות, וכך נשובה אליכם. נשובה בלשון הציבוריות. יכול להיות, כן, שבכלל זה יהיה משהו אחר לגמרי מהתגלות פרטית כזו או אחרת. אברהם אבינו לא יודע את זה. שוב, אנחנו כקוראי התורה בעיניים פרטיות, גם בעיניים של בשר ודם, גם בעיניים של חומר, אנחנו ישר מסבירים שהוא יודע בדיוק שהוא יחזור למצב הזה ולא יקרה שום דבר. יצחק לא חוזר. יצחק לא חוזר באיזה מידה? נכון? בדיוק ככה, נכון? וגם אברהם התעלה בכל המפעל הזה. זה הפרשות הללו שבאמת מתחילות מהעשך לגוי גדול, מהלך לך הראשון של הציבוריות, עד ההתנהגות המפורטת של אברהם אבינו, במהלך ציבורי של מסירת כל הפרטיות שלו אל הציבוריות. טוב, שבוע